אני הוטרדתי מינית כמה פעמים בחיי. היום אנחנו מצלמים קליפ לשיר שנקרא נורית החולצה. אם אני לא טועה בעבר, כשהתראיינתי אליכם, אז ביקשתי ממנו להשמיע שיר שצפוי לצאת, אז עשיתי לכם טיזין כזה עם השיר הזה. נורית החולצה! רק לא הגיע לך שכל זה אישך ותרים אישך תגלי לי מה את רוצה, אז אמרתי, נלך בגדול. הבנו צוות מטורף של שחקנים ורקדנים ואיפור ותאורה וצלמים ברמה הגבוהה ביותר. אני מכריז פה, אני גאה להכריז בזאת שזה הולך להיות הקליפ הכי טוב שצילמתי בחיי, והם הטובים שיצאו בשנים האחרונות במוזיקה בארץ. רואה, אתה אומר לי מוזיקה, אבל בסוף אתה מתעסק בכל השירים במראה החיצוני, זקן, חולצה. מראה, הרושם הראשוני זה המראה, מה שהוא רואה. לאחר מכן מכירים את האופי, מכירים את האטיטיוד, מכירים את כל הדברים שמתחת, אבל המראה זה הדבר הראשוני. אני אומר, בוא נצלח את החיוך החיובי, את המראה הנכון, ואחר כך נגיע לאופי. לא, אבל כשאתה אומר שהפנימיות יותר חשובה, זה משהו שאתה מקדיש לו תשומת לב גם בזוגיות? בסופו של דבר מתבגרים, והמראה לא נשאר. האופי נשאר ומשתפר. המשחק הוא כזה, כל שאלה קשה שככל שתהיה, אתה יכול לבחור או לענות עליה, או להוריד את החולצה. האם היית יוצא עם מישהי מהתעשייה? בטח. למה אתה רווק? לא יודע, תעני לי על זה את. לא יודע, תן לי איזה סיבה, משהו. והייתי בזוגיות, אני מאוד מאוד רוצה להיות בזוגיות, אבל יותר מזה שאני רוצה להיות בזוגיות, אני רוצה למצוא את הזוגיות המתאימה לי. גיל זה אישיו? תשמעי, יש סקאלה נורא נורא רחבה של גילאים, כן? זה לא שאכפתי לצאת עם מישהי מבוגרת ממני או קטנה ממני, אבל הווייב צריך להיות בווייב שלי. נגיד בחורה בת 40, 35. לא, לא, לא. ובחורה צעירה, חיילת נגיד. חיילת אין בעיה. נגיד אלה לילהב, שראינו שככה אתם משתפים פעולה מוזיקה. אני פשוט אוהב את הילדה הזאת, היא מוכשרת, היא קסם של ילדה, היא כוכבת בכל רמה חבריה, היא גם נורא נורא מעניינת. הייתם יוצאים? לא, מה התקלה הזאת? לא יודע, אנחנו צריכים לדבר על זה באופן כללי, אבל... אני רואה שהובכת. לא, שמי, אם היינו עוצים או לא היינו עוצים, זה עניין שלנו. האם אתה מחפש אהבה באפליקציות? נראה לך. הלוואי הייתי יכול. אני באמת מחפש משהו ש... טווח ארוך. כשזה שהאקט יסתיים, אז יהיה אפשר להישאר לישון ביחד. שמי, אינסטגרם זאת אפליקציה, ואני לא שולל אינטראקציה מסוימת שמישהי שולחת לי הודעה, ואני כאילו עונה עליה ו... קרה כבר, נפגשתי כמה פעמים בדייטים שנרקמו דרך האינסטגרם. יש תקווה לבחורות שצופות בנו. יש. באיזה ריאליטי היית שופט אם היו מציעים לך? זה צריך להיות תוכנית מוזיקה, כי זה הדבר היחידי שאני מבין בו ב-100%. אני מאמין שבקרוב תראו אותי באחת התוכניות בטלוויזיה. אקס פאק. אולי. כן. לכי תדעי. סיימון קאוול. אחלה סיימון, מת עליו. הכרתם כבר. עשינו שיחת וידאו פעם, סתם. היי! שלום! שלום! מה נשמע? מצוין! How are you? I see anything I know. אתה מרגיש שמחפיצים אותך? לא, אני אחראי על זה. אני לא חפץ בהגדרה שלי, וכשמנסים לעשות את זה, אז אני ישר כזה, הלו, היי. זה יכול להיות אצל נשים, בעיקר, מן הסתם, זה גם יכול להיות אצל גברים. פחות מדובר, כי זה פחות באופנה. אני הוטרדתי מינית כמה פעמים בחיי. מה לדוגמה, מה המקרה הכי חמור? מופעה באילת, מי שהכניס לי אדם לתחתונים. מה עשית? איך התמודדת עם זה? לפני הופעה, כאילו אני אומר כזה בכניסה לפני שהדיג'יי מזמין אותי, בואו נקבל את... ובזמן הזה היא פשוט באה וכניסה את הידיים מתחת לתחתונים כזה. אני לא מדבר על זה כי זה לא מעניין אותי, יש לי את כל הכלים להתמודד עם זה. אני מרגיש שאני מספיק חזק ולהדוף את הדברים האלה, אבל שמרו על עצמכם.